שלום לכולם וברוכים הבאים. בסרטון זה נסביר לכם מהי בעצם מציאות מדומה. יכול להיות ששמעתם את צמד המילים הזה בתקופה האחרונה, אבל אתם לא באמת יודעים מה זה אומר. בשביל זה אנחנו כאן. מציאות מדומה היא סימולציה של סביבה דמיונית או מציאותית, שאותה המשתמש זוכה לחוות בתלת מימד וב-360 מעלות. מה צריך להיות לנו בכדי לחוות את המציאות המדומה? משקפיים מתאימים, טלפון חכם, אייפון 5 או אנדרואיד 4.01 ומעלה, ואפליקציות או סרטוני VR. מה לעשות בכדי לחוות את החוויה? הורידו אפליקציה או משחק. ניתן לעשות חיפוש VR או קארדבורד בחנות האפליקציות. וניקח לדוגמה את המשחק רכבת הרים. הורידו את המשחק רולר קוסטר VR, אפילו את האפליקציה, המתינו שהתמונה במסך תפוצה לשניים. יש משחקים שזה קורה אוטומטית, ויש משחקים שצריך לבחור באופציית VR או שיהיה אייקון של משקפיים. קחו את המשקפיים והכניסו את הסמארטפון למקום המיועד לו. הקפידו שמרכז הטלפון במרכז המשקפיים. הרכיבו את המשקפיים. מומלץ לחבר אוזניות להעצמת החוויה. במקרה שיש לכם משקפיים עם רצועות, התאימו אותם לראש, או יחזו את המשקפיים ותתחילו ליהנות מהחוויה. בעזרת חיישני תנועה שנמצאים בטלפון החכם, נוכל להסתכל ימינה, שמאלה, למעלה ולמטה, קדימה ואחורנית. בקיצור, 360 מעלות מלא. האשליה הזו גורמת לנו להרגיש ולדמות לנו סביבה מציאותית, ולכן אנחנו קוראים לזה מציאות מדומה. כמו שחיפשנו משחק, נוכל לחפש ביוטיוב 360 וידאוס, ובסמארטפון נוכל לראות אייקון קטן של משקפיים. לא נראה את זה במחשב. לחיצה על האייקון תפצל את המסך, וכעת תוכלו לחוות את הסרטון ב-360 מעלות ובווירטואל ריאליטי. כפי שניתן לשים לב, בצד המשקפיים נמצא מגנט. תפקידו לייצר השראה מגנטית על פעולות הטלפון, באנדרואיד בשלב זה. ההשראה תקרה כאשר נעלה ונוריד את המגנט וזה ייצר פעולה כמו Enter, התחלה של אפליקציה או סרטון, קפיצה, הליכה בטלפון וכו'. ניתן גם להשתמש בשלט בלוטוס שיבצע את אותן פעולות ואפילו יותר. שלט הבלוטוס מתאים לכל גרסאות הסמארטפון. שואלים אותנו לפעמים, אוקיי, מה חוץ ממשחקים, אפליקציות או סרטונים? כאילו מה, זה לא מספיק? אז הטכנולוגיה הזאת מתקדמת. כל יום מפתחים מייצרים משחקים או אפליקציות חדשות ושימוש חדש, לדוגמה, הופעה חיה, משחק כדורגל ועוד. מה נשאר לכם? לרכוש. יש לנו עבורכם הצעה מצוינת. כנסו לחנות שלנו באתר ותבחרו בין 3 סוגי משקפיים, סמסונג גיר VR, או גוגל קארדבורד, או משקפי VR מדגם קרוס. לכל אחד הייחודיות שלו והמחיר שלו. תהנו.